בעצם ביום שישי היינו דבר ראשון לפני שבת ודבר שני לפני חג שמחת תורה. הלכתי לישון, ב-6:30 בבוקר שמעתי צבע אדום, התעוררתי מצבע אדום ושמעתי יריות. היה מוזר לי מאוד שאני שומע יריות, כי בומים אתה רגיל לשמוע. בומים יש כשיש קסאמים, הייתי לבד בבית ולא הבנתי מה קורה, כאילו זה לא משהו שאמורים לשמוע. אני שומר את החג, אני שומר את השבת, ומצד שני אני לא יודע מה קורה בחוץ. אז אני ככה יוצא החוצה לסלון, באיזשהו שלב החלטתי כבר שזה בסדר להדליק טלוויזיה ולראות בעצם מה קורה, ואתה רואה בטלוויזיה, ערוץ 12, התחילה מלחמה. נכנסו מחבלים בכמויות, פרצו, יש שבויים, יש הרוגים. ואתה מעכל את זה שהם כבר נכנסו לבארי והם נכנסו לכפר עזה, ואתה כנראה הבא בתור כי זה לא הרבה הליכה. אני באמת סוגר את כל הבית, אפילו עושה אזעקה, כי אני מבין שאפשר לעבוד עליהם ולעשות כאילו אנחנו לא נמצאים בבית. אני מכניס את כל הציוד שלי לארון, מכניס את עצמי לארון גם. בעצם לא היה רבע שעה שלא שמעתי צרור יריות מרגע שקמתי עד אותו זמן, עד 4 בצהריים. אני מתקשר להורים שלי ואני בודק בוואטסאפ, יש קבוצה כזאת של המושב, שם אני רואה שהרב שץ, יוני, כבר התחיל לשלוח הודעות, איך להתנהל, מה לעשות, ויוני בא לאסוף אותי, ואמרתי לו שאני רוצה ללכת לבית של קובי, יעקב טרבלסי, חבר שלי. ראיתי שיש שם מלא משפחות, מלא ילדים, נרגעתי. עזר לי להבין שהמצב איכשהו בשליטה במושב, ואתה לא יודע מה קורה, אתה בחוסר ודאות מוחלט. אני שומע על דוד שלי, על הנכד שלו ועל חתן שלו, של דוד שלי. נפל להם קסאם על הבית ופגע בבלון גז. הילד בן 13 עוד מעט, נהרג במקום. הדוד והחתן, האבא של הילד, הם מובלים לבית חולים. אומרים שככל הנראה המצב שלהם קשה כי ראו שהפנים שלהם התעוותו. תוך כדי זה אנחנו גם מבינים מה צריך לעשות, מה המצב, קצת יותר. מבינים שצריך לעשות תצפיות, כל הגברים עולים לתצפיות. באזור 2 בלילה עליתי לתצפית, עמדתי שם עם חייל, והוא קצת שיתף. הוא סיפר לי שהוא ראה זוועות מהסיבה היחידה שהוא עבר בכביש של 232, והם ראו שם גופות, הם ראו שם אנשים פצועים, הם ראו שם יהודים והם ראו שם גם מחבלים. יום ראשון בבוקר אני מתקשר לאמא שלי, אם את שומעת, אני רוצה שנלך מפה, רוצה שניסע. אמא שלי קצת חוששת, היא אומרת, לא, אולי נחכה, אולי נחזור הביתה, אנחנו צריכים לארגן דברים. אני מסביר לה, אמא, תקשיבי, אין למה לחזור. מה שחוויתי פה, אי אפשר להעביר בחדשות. את לא מבינה מה קורה פה, אנחנו צריכים לצאת, אנחנו צריכים ללכת. אז אני מכין כמה דברים, אני מגיע לנתיבות, תוך כדי אמא שלי אומרת שאולי כדאי שנלך לנחם. דוד שלי נהרג, הנכד שלו נהרג והחתן שלו נהרג. מוקדם יותר אבא שלי הלך להלוויה של הנכד, הוא מתאר גם שהכבישים, בדרך לנתיבות אפילו, היה פוגרום באזור ומרגישים את זה ורואים את זה, ואי אפשר להכחיש את זה. והיינו צריכים לצאת, כי גם בנתיבות מסוכן היה להסתובב באותו זמן. יצאנו למצפה רמון. כשאתה מגיע אז אתה מתפרק, אתה מבין שאתה מחוץ לאזור הסכנה והכל קצת יוצא החוצה. ואתה מבין שאין אחד שלא איבד קרוב, או אין משפחה שלא חוותה אובדן של לפחות בן אדם אחד. איך אתה מדמיין את החזרה לשם? לא יודע, זו שאלה הגיונית בכלל. כן, כרגע אני לא מדמיין אותה, אבל בעיקר שקטה. ולצאת מהגלות הזאת, אנחנו נמצאים כרגע במלחמה. אני חושב שהדבר הכי טוב שאפשר לקחת מכל מה שקרה פה זה בעצם ללמוד קרה דבר בישראל, קרה אסון נורא, וצריך להבין שאסור לתת לדבר הזה להמשיך, או לחזור ולקרות שוב, וללכת עם זה הלאה. ללכת עם זה הלאה ולהקים את בארי, לשקם את כל היישובים, ולהיות מאוחדים גם. כמו שאנשים שהיו בבארי
לא יחזרו לאותו מקום ולאותו בית כמו שהם חוו אותו, ולא לאותה מציאות. אז ככה גם האחדות בינינו היא לא תיפרד, כי מקרה כזה הוא מדביק אותנו בדבק שאי אפשר לפרק.